טוב, הקמפיין נגד גירוש המסתננים, גם הערב אנחנו חוזרים לזה. מאיפה הכסף? מי מממן את הקמפיין להשארת המסתננים בישראל? ארגונים שממומנים על ידי ממשלות זרות, כולל קרנות זרות, מקדמים את המאבק במדיניות ממשלת ישראל נגד תופעת המסתננים. אלה המספרים שחושפת תנועת אם תרצו בנייר עמדה שהיא מפרסמת עשרות מיליוני שקלים. אתם רואים את המספרים גם בדולרים, על ידי הקרן החדשה, גם בשקלים, באמצעות ממשלות זרות, ומתן פלג, יושב ראש תנועת, אם תרצו איתנו, מתן, שלום לך. שלום, נהלה טוב. את רשימת הארגונים אנחנו מכירים, הם פעילים פה בזירה בישראל לא מעט, אבל משהו קורה בעשר השנים האלה, ומתמקד הישר לתוך החודש הזה, שבו בעצם אמור להתחיל בפועל תהליך הגירוש. נכון, מה שאנחנו רואים ומה שאנחנו גם מראים בדוח, זה את השיפט הזה, את המעבר, בעצם מ-2007, מהעתירה הראשונה נגד נועל החזרה חמה, שהוא פתח את ההסתננות הגדולה לתוך מדינת ישראל, בהתחלה ארגוני הקרן החדשה עסקו בעיקר בעתירות לבגץ, כן, מבול של עתירות לבגץ כדי לתקוע חוקים, כדי לתקוע כל ניסיון של המדינה, לעצור את הבעיה הזאת. עכשיו, מה שקרה לאחרונה זה שבגץ נתן הכשר, להסדר של החזרה למדינה שלישית, כן? נשיאת בית המשפט העליון הקודמת והנוכחית, נתנו אור ירוק מלא לדבר הזה, ולכן עכשיו אנחנו רואים כניסה של ממש ארגוני תעמולה, רבנים לזכויות אדם, ארגון שקיבל מעל 7 מיליון שקל בשנים האחרונות מהקרן החדשה, רק מהקרן החדשה, בלי דבר ממשלות זרות, כל הנשמה, עוד ארגון של הקרן, ארגון זזים. כלומר, זה האסטרטגיה הזאת שאומרת, אוקיי, ניסינו דרך בגץ לשנות את מדיניות ההגירה של ממשלת ישראל, לא הצלחנו, אז עכשיו אנחנו הולכים קמפיין שהוא תעמולה נטו, ואנחנו רואים כאן כל שבוע אומנים נגד הגירוש. ראיתי היום בעיתון, חבר'ה, תראו את זה, הנה, אנשי מוזיקה קלאסית נגד גירוש מבקשי המקלט. כמה פתטים אפשר להיות עם הקבוצות האלה שקמות כל יום נגד הגירוש? אלה מכפילי כוח, אבל של מי שמקדם את זה ומי שדוחף את זה. ואלה פה מתייחסת הקרן החדשה לישראל, כמו שראית ודיברנו על זה גם לפני כן, על ההשוואה הזאת בין ניצולי השואה שעלו לארץ באקסודוס, כן. למסתננים שגנבו את הגבול, שזו הכחשת שואה לכל דבר ועניין, ואת אותם ארגונים שהם עושים את קמפיין אנה פרנק. מה זה קמפיין אנה פרנק? זה גם השוואה של החברה הישראלית לנאציזם. כן, הנה אותה מודעה, ישראל מחבקת את הפליטים על רקע תמונה של אוניית אקסודוס. אגב, הודעה חריגה צריך לומר של הנהלת יד ושם היום בהקשר הזה, הם לא אוהבים את ההקבלה הזו שנעשית כאן. איך מתמודדים עם הדבר הזה, מתן? איך מתמודדים עם הכסף הגדול הזה, שמולם, דיברנו על זה לא מעט השבוע, עומדת שפי פז פחות או יותר בדרום תל אביב? נכון, אגב, 1,000 קמפיינים לא יכולים להגיע לכזאת חוצפה, כמו השוואה כל כך נבזית באמת בין ניצולי שואה לאנשים שגנבו את הגבול. מה צריך לעשות? צריך לעשות פה שני דברים לדעתי. קודם כל, החברה הישראלית צריכה להיות מחוסנת מהמניפולציה הזאת, מניפולציה ש... הקרן החדשה עושה פה, בסך הכל, צריך לזכור, מדובר בקרן פוליטית זרה, קרן שלא רשמה בישראל. משחקת אותה ישראלית, אבל היא לא. והניסיון הזה להשפיע על החברה הישראלית, פשוט צריך להתעלם ממנו. מצד שני, גם צריך לראות איך... אבל השלב הראשון הוא כמובן להיות מודעים לזה. כלומר, זה שמאכילים אותנו, אומרים לנו פליטים, פליטים כל היום, לא פליטים, חבר'ה, מאגרי עבודה, לדעת, אפשר, צריך לעשות את ההבחנה הזאת. בטח, בטח, לגמרי. תשוב, צריך לזכור גם את שיטת העבודה הכללית. אם יורשה לי רק לרגע לתת איזו סקירה כללית. הרי מה הקרן לישראל החדשה עושה? היא לוקחת סוגיות, לגיטימיות שיש במדינת ישראל, וממנפת אותם לרמה של פשעים נגד האנושות. צהל נלחם בעזה, הארגונים שלהם מאשימים את צהל בפשעי מלחמה. מדינת ישראל מנסה לפתור את הבעיה בנגב, הקרן החדשה וארגוניה מאשימים את ישראל בטיהור אתני. ישראל יושבת ביהודה ושומרון, האשמה היא באפרטהייד. כל מדינת ישראל עוברת תהליך של דה-לגיטימציה, חלק אחר חלק. ריכוז המאמץ כרגע הוא בנושא של המסתננים, אזור חדר הגדר, אזור בעיקר דרום תל אביב, כי זאת כרגע הסוגיה. עכשיו, זה תופעה מרתקת, כי הקרן החדשה עצמה לא תמיד נחשפת, היא נותנת לארגונים שלה לעשות את העבודה השחורה. וכרגע אנחנו רואים באמת ריכוז מאמץ מאוד גדול, כי בגץ נתן את ההכשר הזה. לכן התופעה הזאת היא מרתקת, ויש פה הזדמנות לחברה הישראלית באמת לזהות איך הקרן, קרן זרה, פועלת לקידום תעמולה בתוך מדינת ישראל מפנים, ועושה למעשה ממש דה-לגיטימציה לחברה הישראלית ולממשלה. ארגון זזים, אתה הזכרת אותו, זה ארגון קלאסי,
ממש שכיר חרב, אתה רואה איך הוא עובר. ממוקד קמפיינים, כן, ראינו את זה, ראינו את זה לא מעט. ארגון שמאל קיצוני שעובר. גם בהקשר של הפגנות מול היועץ המשפטי לממשלה, לא מזמן שהם היו... ועכשיו הוא עבר לשם. מושקעים גם שם. מתן פלג, יושב ראש תנועת, אם תרצו. תודה רבה שבאת אלינו, תודה.